כשהלילה יורד בקיבוץ מעלה החמישה, 18 ילדים הולכים לישון כשהם מחוברים למחשבים ניידים. מדובר בניסוי ראשון מסוגו. במהלך הלילה רמות הסוכר שלהם יהיו תלויות במחשבים האלה, שמתפקדים כלבלבים מלאכותיים. דותן, בן 11.5 ויש לי 7 שנים סכרת. עדן שעת, אני בת 12 ויש לי 4.5 שנים סכרת. ככה נראים משחקי היכרות בין 18 צעירים חולי סכרת. יש לי 13 סכרת, ואני לא זוכר, ואני די רגיל לזה. תגיד את זה ככה. בוא נעשה ככה, יש לי 7 שנה סכרת ואני די רגיל לזה. זהו, הם נותנים יותר מדי זמן לשיחות האלה. 5 דקות לשאלה של חצי דקה. דותן ים סירקיס לא זוכר את עצמו בלי המחלה. הוא שחקן טניס מצטיין ומרגיש כמו כל ילד רגיל, כמעט. 3 מקצועות בחיים. אני לא יכול להיות לו טייס של מטוס נוסעים, מטוס פרטי אני יכול, ואני לא יכול להיות נהג אוטובוס או נהג מונית. זהו, חוץ מזה, לפי מה שאני יודע, אני יכול לעשות מה שאני רק רוצה. זה נכון, אבל הדרך של חולי הסכרת לעשות כל מה שהם רוצים היא ארוכה בהרבה מאשר הדרך של ילדים בריאים. קודם כל, יש את הבדיקות האלה. כל כמה שעות צריך לבדוק את רמת הסוכר בדם. רמות סוכר בדם כשהן גבוהות מדי גורמות לסיבוכים ארוכי טווח, לפגיעות בעיניים, לפגיעה בכליות ולפגיעות בגפיים. כשהסוכר נמוך מדי, חולה הסוכרת חווה סיבוכים מיידיים. הוא מאבד את ההכרה, הוא יכול לפרכס, ואפילו זה מסכן חיים. אתם לא מתחילים לאכול לפני שהמדריך ראה מה יש לכם בצלחת ורשם את מה שיש לכם בצלחת, ושהרופא אישר לכם בולוס עליו. בולוס בסלנג של חולי הסכרת הוא הזרקה נוספת של אינסולין. אצל חולי הסכרת הלבלב לא מצליח לשלוט ברמות הסוכר בדם. אחרי הארוחה הכוללת פחמימות, רמת הסוכר בדם עולה אצל כולנו. חולי הסכרת חייבים להזריק אינסולין על מנת להוריד אותה. כדי לדעת כמה פחמימות יש במנה וכמה אינסולין צריך להזריק, כדאי להצטייד בחוש מתמטי מפותח. מה את עושה עכשיו בעצם? יש לך חישוב של כמה פחמימות זה כל לחמניה. 350 גרם, 35 זה לחמניה, תני 10 גרם. כל פעולה שאני עושה או אוכלת, אז אני צריכה לעשות את זה לפני. אני צריכה להזריק את האינסולין ואני צריכה למדוד. זה כאילו חצי מהדברים שאני עושה, אז כזה לוקח חצי מהחיים. בשעה 4 מתחיל הניסוי. הילדים מגיעים לחדר בו מחכים להם 18 מחשבים ניידים ומתחברים לראשונה ללבלב המלאכותי. זה מרגיע. זה מרגיע? כן. מה בזה מרגיע? שהניסוי מתחיל לעבוד. הלבלב המלאכותי בא להחליף את הלבלב הפגוע של חולי הסוכרת. איך זה עובד? לכל ילד מחוברים לגוף 2 עזרים. האחד הוא משאבה שמזריקה אינסולין, והשני הוא חיישן שבודק את רמת הסוכר בדם. הלבלב המלאכותי אמור לקשר בין 2 העזרים האלה, לקבל את הנתונים של רמת הסוכר בדם מהחיישן, ולפי הנתונים לתת פקודה למשאבה כמה אינסולין להזריק. וכמה תקוות אתה תולה בניסוי הזה? אני מתאר לעצמי שזה יצליח. זה הכל עושה לבד. זה אם צריך זה מזריק, אם צריך זה מונע את ההזרקות, זה הכל לבד. אנחנו לא צריכים להתעסק בזה. אתם יכולות לדמיין שוב חיים כאלה שאתם לא מתעסקות בזה יותר? יהיה קצת קשה להיפרד. כן, יש בזה דברים טובים גם. מה? קודם כל זה יותר אחריות, אז זה יותר מלמד אותך איך להיות יותר אחראי. מעכשיו הילדים צמודים למחשבים הניידים, ללבלבים המלאכותיים שלהם כל הזמן, גם כשהם רואים סרט. אנחנו רואים את ההחלטות שהלבלב הזה עושה. הוא החליט להזריק פה יחידה אחת. כשרמות הסוכר מתחילות לעלות, הוא מעלה חזרה את קצב הזלפת האינסולין.
כל ההחלטות האלה נעשות אוטומטית על ידי המחשב. דותן. שנייה. המערכת גם יודעת להתריע כשיש בעיה. זאת הסיבה שדוקטור נימרי מחפשת את דותן. כשדוקטור נימרי מוצאת את דותן, ערן, מהנדס הניסוי, כבר נמצא איתו. אתה מבין מה קורה עכשיו? כן. מה? החיישן בעצם איבד את המשאבה, אז אנחנו מנסים להחזיר את החיישן והמשאבה. שהחיישן והמשאבה יחזרו לתפקד ביחד. התקלה הטכנית מסתדרת ודותן עולה לחדר. שיחת טלפון מהבית. אבא. היי דותן, תגיד לי איך הסוכר שלך? הסוכר די מאוזן. מה קורה אם אתה תהיה באמצע לילה נמוך? הכל עולה במחשב הגדול של הרופאים בלייב. ב10:30 כיבוי אורות. 18 לבלבים מלאכותיים נכנסים לשעת המבחן שלהם. דותן, בסדר. 120. בחדר הבקרה יושבים דרוכים, הרופאים והמהנדסים. זה 73 בסנסור, אבל החיישן שהיה יותר גבוה כפתקה. ניצן 76, ערן. קורא אותו זה 76. הסוף של הפרויקט הזה זה ילדים מטופלי סכרת שלא חושבים על הסכרת שלהם. פשוט מאוד. כן, למרות שדותן, עדן וכל יתר הילדים בניסוי מצליחים למצוא את החיובי אפילו בסכרת, גם הם, כשהלכו לישון, קיוו שהניסוי יצליח. שיום אחד הם יוכלו לקום ולא להרגיש עוד את מחלת הסכרת.